בוקר טוב אליהו. בוקר טוב דוד. כן, עכשיו אליהו יסביר לנו על התהילים הקטנים החדשים שקיבלנו במכון הקודש. בוא תסביר לנו אליהו על התהילים הראשונים והלא יקרים שיש לך ביד. יש לנו פה שני סוגי תהילים, בוא נתחיל בגדול טיפה. תהילים כן. מאוד יפה, אפשר לעשות פה את הכיתוב כן. של הגלופה, כמובן, של התאריך של האירוע, כן, שם כן, של כן, החתן. תפתח אותם, תפתח אותם, יש לנו אותם. פה תהילים, אגב, ש... אפשר לקרוא בהם בהחלט. קרים מאוד, כן. אפשר לקרוא בהם, זה הדבר הכי חשוב. הוא יכול לשמש אותנו גם למזכרות, כמו שאמרנו. כן, נכון, הוא ודאי. הוא יכול לשמש אותנו, אגב, גם למי שרוצה... כמה הטילים האלה עולים? בתיק או... 12 שקל לכמות. זה עולה 12 שקל לכמות. זה לא כמו הטילים הפצפונים האלה, זה, נכון? זה אגב טילים חדשים, יותר יפים. אפשר לקרוא בהם. יפים, לקריאה, אפשר לכיתוב, טילים מאוד יפים, נחמדים, ניסו אותם ברכב, בתיק, בכל מקום, ויש לנו פה עוד מוצר יפה של טילים. זה מוצר שהוא מאוד יפה, מיוחד. הוא בא עם הקופסה שלו, אומנם ניתן רק לעשות פה את השם של החתן, כן, אבל בפנים אנחנו יכולים לרשום כמובן יותר באריכות את הכיתוב, והתהילים הזה אגב הוא גם לקריאה, כמו גם אתם לקריאה. רואים. כן. אפשר לקרוא, וגם כמובן לשאת אותו איתכם לכותל כמובן אם אתם רוצים, כל מקום אחר. בהחלט תהילים מאוד יפים אליהו. שיהיה לכם ברכה והצלחה. המחיר שלו גם כן... בהתאם, 25 שקלים לכמות, אבל בהחלט זה שווה, זה תהילים שהם בכריכת האור, יפה עם צביעת זהב, בדיוק, יעל התהילים של דוד המלך. ממש ממש יפים, עם קופסה, תכניס אותם בקופסה, תראה את זה לצופים העיקרים, איך נכנס את הקופסה? תכניס אותם עד הסוף, עד הסוף. בצורה קלה, יפה מאוד, אליהו. זה זמירות דוד המלך, כל טוב ולתרוע. תודה רבה אליהו, ביי ביי.